היי, הסרט הזה הוא למטרות סאטירה בלבד, אל תיקחו ברצינות את כל מה שנאמר במהלך הסרט. אם מישהו נעלב, זין עליך, הסרט כנראה לא נועד לך. ושתהיה לכולנו צפייה נעימה. כבר מעל ל-500 שנים, מאז שהחלה ההתיישבות בכדור הארץ 2, הראפרים הסיניים נלחמו בנו, הקאובויים הקסומים. הראפרים הסיניים שולטים בכוכב ומנסים להשמיד אותנו. אנחנו מאמינים שיום אחד יגיע הקאובוי הקסום שיציל את כולנו, ויש אשר מאמינים שהוא כבר כאן. אז, איך אתה חושב שלמק בראון שם? לא יודע, הוא כבר שעדיין חי. כן, הסינים האלה אכזריים ביותר. תגיד, אלבסטר, אתה חושב שהם גילו אותו? אני אהיה כן איתך, בוב. הממזרים הסינים האלה הם חכמים מאוד. אבל מק בראון אחד משלנו, והוא חכם הרבה יותר. טוב, עכשיו נראה לי שנלך לישון, ומחר נתאמן על הטלפורטציה שלך. נגיד שלמד להשתמש במטה הקסם. כן, אולי יום אחד תתחזק. איתרתי אותם, ליל גונג'י. אל תקרא לי ליל גונג'י, אני הוא הגנרל שלך ורק ככה תפנה אליו. סליחה, גנרל. ככה יותר טוב. נו, תפעיל את הקרן לייזר! אוקיי, ליל גונג'י. הם השתמשו במטה קסמים שלהם, במחקר טומטמים. ממש. הקיסר יכעס עליך מאוד. תטיס אותנו לארמון שלו מיד. כן, ליל גונג'י. זה קרוב. כן, נצטרך למצוא מקום יותר טוב להתחבות. אדוני הקיסר, הם שוב חמקו מאיתנו. זאת הפעם האחרונה שתאכזב אותי, ליל גונג'י. יש לך עוד הזדמנות אחת לתפוס את הלבסטור הארור הזה. אל תדאג, המכונה שלי עוד מעט תהיה מוכנה. מה המכונה הזאת שלך בכלל עושה? שאלה טובה. ובכן, באחד ממעשרותיי אחרי הלבסטור נתקלתי באבן קסומה שיצרו הקאובויים הקסומים. והאגדה מספרת שאם נוכל להשתמש בכוח באנרגיה הטמונה באבן, נוכל להצמיד את הקאובויים אחת ולתמיד. אתה באמת מאמין באגדה המטופשת הזאת? אני לא מאמין שעל זה אתה מבזבז את ההזדמנות האחרונה שלך. טוב, אבל תעשה מה שאתה רוצה. בכל מקרה, אם תפשל, תוצא להורג. נראה כמו מכתב. ממי זה יכול להיות? חבריי היקרים, אני חי. יש לי בשורות רעות. הראפרים הסינים מצאו דרך לרתום את האנרגיה העצומה של האבן בשביל להתניע את צי ספינות החלל שלהם. אתם חייבים לפעול מהר. גורל הגלקסיה וסכנה. הגיעו לארמון הקיסר בהקדם האפשרי. בברכה, ג'ורג' מק בראון. הוא חי! ידעתי שהוא יכול להצליח בזה. כן, זה מוכן, זה מדהים. עכשיו רק צריך להפעיל את המכונה ובתוך 5 דקות כל הכוח של האבן יהיה שלנו. תמהרו כבר. מה אמרת? כלום, אדוני. אין סיכוי שנגיע לשם, זה רחוק מדי. יש סיכוי, בוב. באמת, אני לא חושב שאני יכול לעשות את זה, אתה יודע שאני לא יכול. אני מאמין בך. הכל תלוי בזה.
אין, אנחנו בחיים לא נצטרך את המלחמה הארורה הזאת. לא, תן להם, זה חייב לעבוד. אדוני, המכונה ניתנת והיא דרך מתחילה לפעול. יופי, תודה, חסר תכף ומיד. כן. אני בטוח שהוא מאוד ישמח. כן, אדוני. באנו לעצור אותך, צ'ינצ'ון גרנלוז. תמסור את האבן עכשיו, שההשלכות יהיו קשות. אתם חושבים שאתם יכולים לעצור אותי? אתם רק 2, לנו יש צבא שלם. אנחנו נבשל אתכם בשנייה. אתה בטוח שאנחנו רק 2? יש להם אותי! אני הוא בכלל ג'ורג' מקבראון האגדי! הייה! זאת הייתה טעות גדולה לבגוד בי. אתה לא יודע ש... קוראים לי ללגוזי ואני אוהב סושי, אוכל כלבים ואוכל גם פושי. מקבועים טובח, חלב עדים מולך, כוכבים אני כובש, כל בקרצה אני חובש. יצאתי מסוכה מזמן דיינתי, 24 שעות ועדיין לא גמרתי. קצת קבועים לשמחתי, מדינת סין אהובתי, יודע לנקון והכל אפילו בעבור. סליחה שלא גמרתי, נהייתי עצור. זה עושה אומנות מודרנית, אני מעביר אתכם חוויה טרגדית. הרב שלו טוב מדי. זה כואב לי בראש! אנחנו חייבים להילחם בחזרה! הרב שלך משעמם, גורם לי להירדם. אם הנאצה שלי כובל אותך, עושה אונו רוורס וכובש את אשתך. אותי פייגל, אשרוף לך את הדגל, אקנה לי בייגל, ואשבור לך את הרגל. הביטים שלך נוראים ברמות, אתה לוזר בטול ואין לך בחורות. הייתי משרת אבל עכשיו אני אומר, אתה לוזר אפס בן זונה עם זין של אוגר ופרצוף כמו שני. אתה חושב אתה חכם, אני אומר אתה מטומטם, המכונה שלך דפוקה ואתה נראה היפופוטם. אנחנו קאובויים קסומים ונראה את זה עכשיו, נפוצץ אתכם מיד עם כוח הכוכב. אז, מה עכשיו? עכשיו משמידים את המכונה ומבסים את ביג שלה אחת ולתמיד. אבל קודם, טוב לקבל אותך בחזרה אחי. תודה, אבל אין זמן לחגיגות, חייבים לעצור את ביג שלה. צודק. ביג שלה! באנו לעצור אותך! אתם חושבים שאתם יכולים להביס אותי? אני אשמח לראות אתכם מנסים. שלום, קוראים לי ביג שלה, שלחת המוסלמים לאללה. כל בחורה שאני מדבר איתה אומרת לי יאללה, ואני מראה להן איך להשחיז את הקטן. יושב לי בארמון על כיסא זהב, מוציא להורג את כל מי שמעז לתקוע בגב. כולן רוצות לנגן לי בעוגה, אז הלכתי וכבשתי עוד כל מדינות ערב. שאלה על הביג זה משהו מפחיד, הרב שלי את כל העולם מרעיד, משאיר אתכם בלי משהו להגיד. רצחתי את הסצנה כמו שרצחתי קבועים, אני רואה דם אויביי ואני בעננים. שים מספר 1 וכל מי שלא מסכים אני מוציא את הקטנה ומוריד לו את הביצים. הרב שלו חזק מדי, אין לנו סיכוי. יש לנו סיכוי. אתה לא מתכוון, אנחנו נמות. אולי נמות, אבל נזכר בספרי ההיסטוריה. זה הצד הראשון בלהפיל את אימפריית האימים הזאת. לא! ובזאת נגמר המסע של אלווסטור. בוב ומקבראון, המהלך הנועז שלהם פתח את הדרך לשאר הקאובויים להילחם חזרה נגד המדכאים שלהם ולתת להם סיכוי, הזדמנות אחרונה להפיל את האימפריה הסינית ולהחזיר שלום לגלקסיה. הסינים האלה ממזרים חכמים, אבל יאללה בפעל. אני חושב שהוא עדיין חי בכלל. אתה חושב שהם מצאו אותו? זה השורה שלך. אוקיי.
אני הוא בכלל, ג'ורג' מקבראון הכביר. המטומטם בתחת! באחד במעשורותיי. 9,000 מאית. לפרינסס טאוור יש... זה... חכה, סתום שנייה.